שלום, נועה, מה שלומכן? אני אראה לכם טיטוריאל למראה הזה שאני לובשת עכשיו. המראה הזה מבוסס על פלטת ה-Smoke and Mirrors מקולקציית החגים של מאק, כאשר אני השתמשתי בארבע הצלליות האלה. שתי הצלליות העיקריות הן שתי אלה. עכשיו, מי שאין לה את הפלטה הזאת, ובארץ, נדמה לי שבארץ בכלל עדיין לא הגיע, אפשר להשתמש בשני צבעים אחרים, למשל פטינה וסטין טופ, או כל אפילו בצלליות ירוקות, כחולות, כל צמד צלליות ש... אחת מאותה משפחה, אחת קצת יותר בהירה מהשנייה. אני חייבת לציין שיש לי פה בעיות תאורה קשות, אני מקווה שתסלחו לי. רוב הסרטון צולם עם הרבה אור צהוב מעליי, עכשיו קיביתי אותו. ועוד דבר שרציתי להתייחס אליו זה בקשות שקיבלתי, ואני מאוד שמחה לקבל בקשות והערות, להראות טיפורים לעיניים שקועות, לעיניים קרובות, לעיניים קטנות, לשטח עפעף קטן, לעיניים כחולות, לעיניים שחורות. אני אשמח מאוד לעשות את כל הטוטוריאלס האלה, אבל בעצם לי אין עיניים שקועות או קטנות או כחולות, ולכן כל איפור שאני אראה עליי די יאבד מהאפקט שלו שיעשה על העיניים המתאימות. לכן אני מחפשת פתרון איך לעשות את זה, ואני מבטיחה שזה יבוא בקרוב. עוד בקשה שקיבלתי זה איפור ירוק, איפור כחול. אני לא אוהבת איפור כחול, לא עליי ולא על אחרות, לכן אני... גם קשה לי קצת לעשות אותו. אני מקווה להתגבר על המכשולים האישיים שלי ולהראות לכם את זה. בכל מקרה, גם את האיפורים שאני עושה על עצמי, שהם בצבעים יותר אפורים, מאושנים, אלה הגוונים שאני יותר אוהבת, אפשר פשוט לקחת את זה להיות בצבע כחול או בצבע ירוק, שאתן אוהבות, ולעשות את אותו הדבר בעצם, עם משפחת צבעים, משפחת צבעים אחרת. בינתיים, אשמח אם תישארו ותראו איך עשיתי את האיפור הזה. טוב, אז נתחיל. על העיניים יש לי את הפריימר של Too Faced, הזה. Shadow Insurance, ואת ה-Paint Pot Painterly. שלאחרונה חזרתי להשתמש בו הרבה, ואני די מרוצה ממנו. כנראה שהעפף שלי יותר יבש מאשר בעבר, וזה פשוט עובד. אני אתחיל בלתחום את העין עם עיפרון חום של שואמורה, אני אתחום את כל העין מסביב, ואז אני אטשטש עם האצבע. לפעמים יותר קל לי להחזיק ככה, וטשטוש עם האצבע. עכשיו אני לוקחת מברשת פלאף, זו מברשת של מברשת צלליות של דיאן בריל, אפשר גם לקחת את 213 של מאק. היא קצת מלוכלכת מהצלליות הקודמות, אני מקווה שזה לא יהווה בעיה. אני מתחילה מהצללית הזאת הבהירה שאני מניחה כאן, וכרגיל קצת ב זווית הפנימית שלה, לתת נקודת אור. הצלית הזאת לא מאוד בהירה, אם כי נדמה לי שהמרקם שלה הוא פרוס, כן, הוא פרוס ומבריק, אבל אם מניחים אותה מברשת כזאת, אז היא לא מאוד תבריק. עכשיו אני לוקחת את הצלית הזאת פה התחתונה, שהיא במרקם סטן, ספל נאמבר 9 השם שלה, עם אותה מברשת אני מניחה את הצלית על כל האפאף, עד בערך ככה. זאת צללית בצבע מהמם לדעתי. אני עולה מעל הכפל, אני יודעת את זה. אני לוקחת את הצללית הזאת, כאן, שהיא דומה אגב לצללית מלץ' של מאק מהקולקציה הקבועה, ואני אניח אותה כאן, מעל הצללית הקודמת. הצללית הזאת, למרות שהיא במרקם פרוס ולא אמורה ללכלך, היא מאוד מלכלכת, אז להקפיד לנער טוב את המברשת אחרי שלוקחים חומר. אני לא אוהבת שמתלכלך לי, ואם אתם שמות לב, אני גם לרוב עובדת די נקי, ולא נשאר הרבה מה לנקות. עכשיו אני לוקחת את מברשת 219, טובלת אותה קצת בשתי הצלליות האלה ומטשטשת את החיבור ביניהן. וגם פה את האזור הזה שבו הנחתי קודם את הצללית עד לשם.
וגם קצת את החיבור לצללית הבהירה פה. אתם רוצים שהגוון הזה פה יהיה יותר כהה, צריך לקחת מברשת אחרת, למשל מברשת 239 של מק. זאת. עכשיו, אני המברשת 239 של מק, אני לוקחת מהצללית הכהה יותר מבין השתיים, ואני עוברת איתה על האפף התחתון. אני אטשטש את הפס הזה מברשת הפלאפית שהשתמשתי בקודם להנחת הצלליות. אני אצום את העיניים, אז יראה קצת מצחיק, אני לא רוצה שייכנס לי כלום לעיניים. אני לוקחת, אפשר לקחת מברשת אלכסונית, במקרה לא היה לי פה מברשת אלכסונית, לקחתי את מברשת 219 של מק, מברשת היפרון, ועם הצללית החומה הקהה הזאת פה, אני עוברת טיפה ב... שליש, חצי שליש החיצוניים פה ופה, כדי טיפה להדגיש את קו הריסים. ומטשטשת היטב. ומפרון שחור, תיחום פנימי של כל העין. שמי שרוצה יכולה לוותר עליו, אני לאחרונה מאוד אוהבת את זה. למרות שזה עושה לי בלגן בעיניים. וזהו בעצם, סיימתי, עכשיו אני אסדר את הריסים, אני אשים מסקרה, אני בא לי לנסות אותם את המסקרה החדשה של מק, את הזום פאסט בלאק לאש, ואני אשים פודרה, אז אני אפגש אחרי זה. טוב, אז אני פתחתי במיוחד את המצלמה עדיין בזום, שתראו את המסקרה, איך הריסים יצאו. אני מאוד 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 מרוצה מהתוצאה שלה. בדרך כלל כשמשתמשים במסקרה בפעם הראשונה, אז היא או מאוד מלכלכת, או שלא יוצא חומה, או שצריך להתרגל אליה. במקרה הזה, הנה זאת המסקרה. מההנחה הראשונה זה היה בסדר. כלומר, אני מיד הרגשתי בבית עם המסקרה הזאת. היא קצת לכלכה, אבל ניקיתי. בסך הכל אני מאוד מאוד מרוצה ממנה. ועוד דבר לגבי מסקרה. אתמול, אני, בגלל אילוצי הסרטון, אני הנחתי את המסקרה לפני ששמתי את הפודרה. וכשעשיתי את התמונות אחרי האיפור, אז אני שמתי לב שהריסים היו מאוד מאוד מלוכלכים, וזה מהפודרה. אז זה משהו שאני בדרך כלל לא עושה, פשוט בגלל, רציתי להראות לכם את המייקאפ בלי הפודרה אתמול. מסקרה אני תמיד שמה בסוף, אחרי כל הפודרות, אחרי כל האבק, אחרי כל הלכלוך, כי אחרת יש סיכוי שעל הריסים עוד ינשור משהו. אז זה איזשהו טיפ קטן. וזהו, אני מאוד מאוד מרוצה מהמסקרה הזאת. וואו, ממש עשתה ריסים יפים, כמו שאני אוהבת. טוב, אני לוקחת עכשיו את הסומק החדש שלי, של מק. זה. והשפתון יהיה את אותו השפתון ששמתי בטוטוריאל הקודם, סופיסטו של מק, והפעם גם עם התוחם התואם שלו זה סור של מק. וזהו, סיימתי את המראה הזה, אני מקווה שאתם נהנתם ושלמדתם משהו ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי!